התבשרנו על אירוע קשה ובו קרסו שני מבנים על כוחותינו שפעלו במרכז רצועת עזה. במהלך פעילותם כתוצאה מפיצוץ קרסו שני מבנים על לוחמים רבים שנמצאו בהם באותה שעה. ראשונים להגיע לאירוע היו לוחמי יחידה 669, ולאחר זמן קצר הצטרפו אליהם לוחמי חטיבת החילוץ וההדרכה במטרה לאתר ולהוציא מן ההריסות את הלכודים הרבים. חטיבת החילוץ וההדרכה מיומנת, מאומנת ומצוידת היטב לאירועים מסוג זה. אנו ערוכים ומוכנים עם כוחות נוספים כדי לפעול מעומק הרצועה לאירועים דומים ככל שידרש.